ניתאי ארבלי אומר, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע, ואל תתייאש מן הפורענות. שימו לב מה אומר התנא, הדבר הראשון במשנה, תתרחק משכן רע. אדם עכשיו הולך לקנות בית, מחפש כיווני אוויר, נוף פסטורלי, הים שיהיה קרוב, חדרים גדולים, יפים, אבל קודם כל, והדבר הראשון צריך לבדוק, מה מצב השכנים. האם יש לנו שכנים שהם בעלי חסד, אנשים טובים, אנשים רכים, אנשים מכבדים אחד את השני, שהם לא מדברים לשון הרע, וכשאדם מברר, ומותר לבן אדם מברר כשזה לתועלת, זה חלק מהלכות לשון הרע, מותר לו לברר כשזה לתועלת, הוא רוצה לגור ליד אנשים טובים, אז הוא שואל איך האנשים, לא שום עניין, והנשאל צריך להגיד לו את האמת, ולא יעבור על איסור של, עכשיו אני אראה לו מה זה, הוא רוצה לבוא לגור פה, אלה על הפנים, ואני, לא, מה פתאום, תגיד לו את האמת, למה? כי אם לא, אתה עובר על לפני עיוור, לא תיתן מכשול. גם בעלי חיים מזהים שכנים שהם בעלי נתינה ומרחמים על הבריות. חתולים לדוגמה, הם לא מתקרבים לבית של קמצנים. ואפילו היונים, הם יודעים איפה לנחות, הם לא נוחתים בכל בית. גם הבעלי חיים יודעים לזהות איפה צריך ואיפה אפשר ללכת. גם בבית הכנסת צריך לברר על התנהגות השכנים. אם אומרים על השכן שהוא שומר על כבוד בית הכנסת, הוא נכנס ויוצא בשקט, לא עושה מחלוקות, לא עושה מריבות עם אנשים, זה סימן שזה שכן מיוחס. שככה אומרת הגמרא, מיוחסתה דבבל היינו שתיקותה. כלומר, אם רואים אנשים שהם יודעים לשתוק, לא מדברים. אנשים שתקנים, סימן שהם מיוחסים. והם לא נחשבים לבני מריבה, ובני מריבה הם אנשים פסולים. אלה מיוחסים, הם ברוך השם טובים. אם השכנים הם בעלי דרך ארץ ועין טובה, שהם שומעים, הנה לשכנה עכשיו נולד תינוק. נו, ברוך השם, מיד דופקים בדלת, אומרים מזל טוב, מביאים קצת אוכל, כי היולדת היא רק עכשיו ילדה, מביאים איזה סיר של אורז, סיר של קציצות, אומרים, הילד בגן, אנחנו נביא אותו. על זה נאמר, טוב, שכן, קרוב, מאח רחוק. מי שיש לו אח שהוא גר עכשיו בקמבודיה, ועכשיו זה מסכן אשתו ילדה, מה עוזר לאח בקמבודיה? טוב, שכן, קרוב, מאח רחוק. אם קונים בית, בודקים עם מי הולכים להתחבר. למה? כי הרמב״ם כותב בהלכות דעות שדרך בריאתו של אדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו ונוהג כמנהג אנשי מדינתו, לכן צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים תמיד כדי שילמד ממעשיהם ויתרחק מהרשעים ההולכים בחושך כדי שלא ילמד ממעשיהם. זאת אומרת שהלכה למעשה החברה זה דבר שהוא מאוד מאוד משפיע על החיים של הבן אדם, ולכן צריך מאוד להיזהר איפה אנחנו גרים. יש לנו ילדים קטנים, פתאום משחקים עם הילדים שלו והילדים שלו קצת צריך, לכן אומר לנו התנא, הרחק משכן רע. ומי לנו גדול מאברהם אבינו, כשהוא ראה את לוט שהיה אחיין שלו עושה שטויות, מה אמר לו? היפרדנה מעליי. ושימו לב איך שנפרד ממנו, כתוב וידבר השם אל אברהם אחרי היפרד לוט מאמו. רש"י במקום מבחין בדבר, והוא אומר, מלמד שכל זמן שלוט היה צמוד לאברהם אבינו, הסתלק הדיבור מאברהם, השכינה לא הייתה נגלית אליו, לא הייתה מדברת איתו. הקדוש ברוך הוא לא רצה לדבר עם אברהם. למה? כי אוי לרשע ואוי לשכנו. אתה נמצא עם הרשע הזה, אני לא מדבר איתך. איך שנפרד ממנו, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. ולומדים את זה גם מדיני מצורה. שאם אדם מדבר לשון הרע, אז הקירות של הבית שלו הם הרי משתנים, והם מקבלים סימנים של צרעת, וצריך מה לעשות? לנטוץ ולשבור את הקיר. עכשיו לפעמים, הקיר הזה, זה קיר שהוא משותף לשכן. אבל צריך לשבור את הקיר. עכשיו שוברים את הקיר גם של השכן, כי זה קיר משותף. והשכן צועק, מה זה? למה אתם שוברים לי את הקיר? זה לא אצלי. אומרים לו, יא חביבי, אוי לרשע ואוי לשכנו. אתה גר סמוך לרשע, אתה מסתבך. למה גרת פה מלכתחילה? אז הנה, בבקשה, היו צריכים לשבור לו את הקיר, וזה קיר משותף, שוברים גם את שלך. גם לדוד המלך היו חברים, ועליהם נאמר, חבר אני לכל אשר יראוך. מה זה אומר? אדם שרוצה להצליח בחיים, ישתדל תמיד. שבוע שעבר דיברנו שבן אדם צריך לקנות לו חבר. אז צריך שיהיה חבר טוב, וצריך גם שיהיה שכן טוב. שיהיו אנשים שומרי תורה, מצוות, בעלי חסד, ענבים, צנועים. לכן אומר ניתאי ארבלי, הרחק משכן רע שיכול לקלקל אותך, ואשתו יכולה לקלקל את אשתך. היא תזמין אותה הבית, בוא תשתי, בוא תראי מה אני קונה, מה אני עושה, משם יגיעו לפה ויכולים לצאת הרבה קלקולים. ואם הגיע שכן כזה לגור לידך, תנסה להשפיע עליו. אבל אם אתה רואה שאתה לא יכול להשפיע עליו, אלא קורה להפך, הוא משפיע עליך, תברח משם. תברח מהמקום הזה. למה? יש לך ילדים טובים, יש לך ילדים צדיקים. הם ישמעו את השכן מקלל, מנבל את הפה, צועק על אשתו, עושה כל מיני דברים, והקרבה הזאת יכולה להשפיע גם דרך הקירות. היא גם דרך הקירות, היא תשפיע על הילדים.
למה שהם יספגו את הרעלים האלה? ואם תאמר שהילדים שלך הם לא ישפיעו, אז אתה חולם, אתה נמצא בחלום באספמיה. אין דבר כזה בעולם. צא ולמד מיצחק אבינו. יצחק אבינו היה משחק בגינה עם ישמעאל, וכתוב, ותרא שרה את בן הגר המצרית מצחק עם יצחק. מה זה מצחק? מה, הוא סיפר לו בדיחות? רש"י אומר, התחיל לדבר איתו על עבודה זרה וגילוי עריות. אמר ישמעאל ליצחק, עזוב אותך, אתה כל היום לומד, עזוב אותך. בוא נלך, נטייל, ניסע, נעשה חיים, בוא נלך פה לקניון, בוא נלך לפה. כך אמר לי יצחק, נעשה חיים. שרה אימנו אותו לכביסה, לא מאמינה מה היא שומעת. הילד הזה חיכתה לו 75 שנה של עקרות, וזה רוצה עכשיו לאבד אותו. רוצה לקחת אותו לעבודה זרה, לגילוי עריות, אוי ואבוי, הוא רוצה לפרק את הבן שלה. אומרת שרה לאברהם, גרש את העמה הזאת. גרש את העמה הזאת ואת בנה, גרש אותה מפה. לא יירש בין העמה הזאת עם בני עם יצחק. שרה נלחמת בכל הכוח באברהם אבינו. היא אומרת לו, חמסי עליך אברהם. מה, אתה רוצה להרוס לי 75 שנה של תפילות לילד? אתה רוצה להרוס את זה ברגע אחד בגלל הילד הזה? לא רוצה, תשלח אותו מפה. קח אותה, קח את השפחה, קח את הבן שלה ושירופי מפה. התורה מספרת, וירא לאברהם על אודות בנו. אברהם לא רוצה לגרש את ישמעאל. זה הבן שלו, לא רק חסד, זה הבן שלו, היה לו קשה. הוא אומר לשרה, אני לא מגרש אותו, נהיה מחלוקת בבית. שלום הבית יתערער. מי יעשה להם שלום בית? הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אמר להם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. אמר לה, היא צודקת, אתה נוגע בדבר, כי זה הבן שלך, אתה לא רואה את הסכנה של יצחק. אני רואה את הסכנה. היא צודקת, אתה נגוע בדבר, זה הבן שלך. היא אומרת נכון, לכן גרש את העמה ואת בנה. אל תקרא עמה אלא עמה. גרש את העמה ואת בנה, שאם יישאר ישמעאל עם יצחק, הוא יפרק לך אותו. ומיצחק יהפוך אותך, הוא יהפוך אותו לאיציק. הוא פתאום יעיס כלה, וכל מיני דברים כאלה, לך תדע לאן הם יגיעו. ובגיל 37, שאתה תרצה לעקוד אותו על המזבח, במקום שאתה תעקוד אותו, הוא יקשור אותך ויעקוד אותך. מי אתה אבא, תגיד לי מה לעשות. תראו איך הגיע יצחק ואמר לאבא שלו, תקשור אותי. אבל אם היה מסתובב עם ישמעאל, המציאות יכלה להיות לגמרי אחרת. יצחק נקרא עולה תמימה. לכן אומר לנו, התנה, הרחק משכן רע. ואל תתחבר לרשע. לכאורה זה קשה, אם לא נתחבר אליו, איך נחזיר אותו בתשובה? אני רוצה עכשיו, אם לא נתחבר אליו, איך נחזיר אותו בתשובה? אלא אומר המאירי, דבר נפלא, הוא אומר ככה, אתה אל תתחבר אליו, אבל תחבר אותו אליך. שימו לב, אתה אל תתחבר אליו, תחבר אותו אליך. אם אתה מצליח להשפיע עליו, ולקרב אותו למידות טובות, ופן נקי, ודרך ארץ, וחסד, אשריך וטוב לך. אבל אם אתה רואה שאתה מתחבר אליו, ואשתך רואה שמיום ליום אתה משתנה לרעה, היא אומרת, בוא'נה, מאז שהתחברת אליו, נהיית כבר מופרע, נהיית כעסן, התחלת להיות עצבני בבית, אני לא מכירה אותך, מה זה הסלנגים החדשים האלה שיוצאים לך מהפה? לכן תיזהר, אומר התנא, אל תתחבר לרשע. ומסיים את המשנה ואומרת, ואל תתייאש מן הפורענות. מה זה אל תתייאש מן הפורענות? אומר רבנו עובדיה מברטונורה, שלא תאמר, הרשע הזה מצליח, המעשים שלו מצליחים, אני אלך ואני אדבק איתו. למה? הועיל והשעה משחקת לו, אז גם אני עכשיו יהיה לי, אני אצמד אליו, אולי גם אני אצליח. ואל תתייאש מן הפורענות, כלומר, דע שמהרה תבוא עליו פורענות, כי פתאום יבוא עדו. יש אדם שומר תורה ומצוות, שומר שבת, מתפלל, שחרית, ערבית, מנחה, מניח תפילין, והפרנסה שלו בדורחק, עובד קשה כל היום כולו, בקושי גומר את החודש, מתנתק לו מדי פעם החשמל והמים, מחזירים לו, למה אין לו כסף לשלם? והוא מסתכל על השכן שלו, ממול, גם ממש מעולו, יש לו וילה, יש לו BMW, MX6, יש לו ככה כל מיני X'ים על ה-BMW, ויש לו מנגל שהוא דלוק בשבת, מכניסת השבת עד יציאת השבת, נוסע עם אופנו ים, קורא את הגלים, אומר לעצמו, ריבונו של עולם, מה קורה איתי? כמה אני סובל? עד מתי רשעים יעלוזו? זה תראה מה עושה נגד רצונך, וככה אתה נותן לו. אני שומר שבת, תפילין של רבנו תם אני מניח. חג השבועות למדתי כל הלילה. אומר הזוהר הקדוש, בן אדם שלומד בשבועות כל הלילה, קושרים לו 70 כתרים של כתר העליון. אומר, ריבונו של עולם, אני קיבלתי כתרים בשיניים. איזה כתרים על הראש? יש כתרים של תורה, כתרים בשיניים. יום אחד מתגנבת לו המחשבה, מה יצא לי מהדת הזאת? אני הולך להידבק עם השכן. בוא נלמד איך עושים את איך חיים את החיים הטובים, ככה הוא אומר. ואז חס ושלום יכול לעזוב את הכל. בא התנא ואומר, אל תתייאש מן הפורענות. מה אתה חושב? שהרשע יכול לעשות מה שהוא רוצה? יבוא יום והרשע הזה הוא ישלם על הכל.
אחת לאחת הוא ייתן את החשבון. אומר דוד המלך, ראיתי רשע עריץ מתערה כאזרח הענן, ועבור, והנה איננו. ואבקשהו, ולא נמצא. אין קיצורי בחיים. אין קיצורי דרך בחיים שלא יעבדו עליכם. שום רשע שעושה את כל הרשעות שלו שבעולם, הוא לא יכול לעמוד מול אמת אחת קטנה של התורה. לא יכול לעמוד מול האמת של התורה. מי שהולך בדרך השם, אז נראה בהתחלה שהדרך ארוכה, אבל בסוף היא קצרה. כל מי שהולך בדרך הקצרה, בסוף יתברר לו שהדרך שלו היא ארוכה, ארוכה מאוד. לכן אומר התנא, תפסיק לערער אחרי מי שאמר והיה העולם. לאדם יש בחירה בעולם הזה. הוא יכול לחגוג כמה שהוא רוצה. אבל גם במועדון עצמו שאתה חוגג, יש שעה שמורידים את השלטר ונהיה חושך. נהיה חושך! כמה אפשר לרקוד, להשתולל, בסוף שורקים ויש שריקת סיום. זהו, נגמר הסרט. אדם צריך לעמוד מול האמת ולא להתבלבל. לפעמים אדם נמצא בבית מדרש והראש שלו נמצא במקום אחר. הוא נמצא בבית מדרש אבל הראש שלו נמצא בבלומפילד. ונמצא במקום אחר. לוט, האחיין של אברהם אבינו, הוא לא הצליח להיות בן תורה. הוא עזב את אברהם אבינו והלך ונדבק למי? לאנשי סדום. איך הוא הגיע לזה? אלא מה? לוט, בהתחלה יושב בישיבה של אברהם אבינו, היה צמוד לאברהם אבינו, אבל העיניים שלו היו משוטטות בארץ. היו כל הזמן בחלון בחוץ. כל הזמן מסתכל החוצה איפה אפשר ללכת. ויר את כל כיכר הירדן כי כולם משקה, כי גן עדן בואכה מצרים. הגוף שלו בישיבה של אברהם אבינו, והפנים שלו איפה? נמצאות בסדום ועמורה, בטומאת מצרים. לכן, כשבונים היכל חדש ומכסים אותו כדי לחנוך את ההיכל, כשמסירים את הסדין, איך זה נקרא? הסרת הלוט. למה? כי לוט היה מלא במסכות. הוא היה נראה כאילו עם אברהם אבינו, והוא בחור טוב והכל והכל, אבל היה לו הרבה מסכות, ובכלל הראש שלו היה במקום אחר. הוא כאן, והעיניים שלו שם. לכן צריך להיות שמחים במקום שנמצאים בבית הכנסת, בישיבה, בכולל, ולהיות שם גם עם העיניים, ולא לדמיין שבחוץ יש הרבה טוב, הרבה דבש, אין שם כלום. כי אם היה בחוץ משהו חשוב, אז משה רבנו היה שם, הרמב״ם היה שם, הבן איש חי היה שם, הרב עובדיה היה שם, הרב שטיינמן היה שם, הם לא הלכו בחוץ, אין שם שום דבר בחוץ. ואם הגדולים האלה לא שם, סימן שהם שם כלום. לכן אשרנו מטוב חלקנו שאנחנו נמצאים במקום השם, ועלינו נאמר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, אתם חיים. חיים כולכם היום.